אני נוי, קוראים לי נוי ברק. אני בהכשרתי מדענית מוח, אני סיימתי את הלימודים שלי במכון ויצמן לפני רק בכל העם, כי אנחנו כבר אוזניים סכימים. בערך לפני שנה סיימתי את הלימודים שלי במכון ויצמן במדעי המוח, אצל פרופסור אהוד אחיסר, שם ההתמחות, אהוד אחיסר, אני מכיר, שם ההתמחות שלי הייתה ב-Active Sensing, ואיך אנחנו חשים את העולם שלנו בצורה אקטיבית, ובעצמות התפתחות. היום אני טכנולוגי אבנגליסט, אין לי דרך להגיד את זה בעברית, אז זה יישאר כטייטל אנגלי. בחברה ישראלית סטארט-אפ של ניורוסטיר, שמפתחת אינטרפרטציה חכמה לגלי מוח, שאפשר ליישם את הגלי מוח שלך בממשקים שאתה יכול לעבוד איתם בבית. תכף נשמע את זה עוד. אז מי אני בעצם? אני אמרתי לכם שאני הייתי באקדמיה כמה שנים, במעבדה עם העכברים, וסיימתי את התואר עם העכברים, עם תזה יפה ותוצאות יפות ו4 מאמרים, והרגשתי שמשהו לא מספיק. הייתי מחלת האוטיזם, ואחרי הרבה שנים באקדמיה הגעתי למסקנה שלא שיניתי כלום. עשיתי 4 מאמרים שיש כמה אנשים שיקראו, יש כמה אנשים שיעבירו את הכותר הלאה. אמרתי, טוב, אני חייבת להגיע למקום שאני נוגעת יותר באנשים, מטפלת ומשפיעה על החיים של אנשים בפועל היום, לא עוד 20 שנה קדימה. אז התחלתי להבין מה הולך בתעשייה, והתחלתי ללכת למה שנקרא האקתונים, שזה מפגשים של מייקרים שיוצרים כל מיני דברים בתוך יומיים, ובתוך יומיים מהמקום של רעיון מביאים פיתוח ממשי של מוצר או אפליקציה. והגעתי להאקתון שנקרא ברייניאק, שמי שמכיר את חמוטל מרידור מארגן מדי שנה כבר כמה שנים, שהוא מיועד לממשק מוח, מה שנקרא BCI, Brain Computer Interface, ושם פיתחנו ביום וחצי, אני וחבורה של אנשים מאוד מוכשרים, גם מהאקדמיה, גם מהתעשייה, בשיתוף פעולה. יום וחצי פיתחנו איזשהו צ'אט, שמבוסס על הקסדה של ניורוסטיר, שתכף נדבר עליה הרבה, אבל הנה פה תכף גם נראה הדגמה שלה. ומה שהצ'אט הזה יודע לעשות זה, אנחנו שמים את המכשיר הזה על הראש, יש אלקטרודות שקורות את גלי המוח שלנו, ויודעות לתת אינטרפרטציה על המצב הרגשי שאני נמצאת פה היום, וכרגע. אם אני עכשיו כותבת את שורת טקסט כזאת ואני שמחה, אז הצ'אט הזה ישים פה סמיילי שמח, וייתן מין האורה כזאת צהובה סביב וידאו שלי. כי צהוב מסמן אקסייטמנט או שמחה. אם הייתי עצובה, זה עושה את אותו דבר עם אמוטיקון עצוב ומסגרת כחולה. וזכינו שמקום ראשון, ואני נורא התרגשתי כי לא הייתי עם עבודה, והייתי אחרי תזה, ולא כל כך חשבתי איפה אני ומה אני הולכת לעשות, ופתאום זכינו בזה, ופתאום זה התחיל לתפוס תאוצה, זאת אומרת, התחילו לדבר עלינו, על אימוצ'אט, שזה שם שהמצאנו בלעת הרגע בדקה של האקתון, וזה הגיע לעיתונים, וזה הגיע לטלוויזיה, ונהיה רעש גדול על פיתוח של יום. והרעש הגדול הזה גם הביא אליי את נתן אינטרטור, פרופסור נתן אינטרטור, שבעצם פיתח את הקסדה הזאת בטכנולוגיה שקוראת לגלי המוח, ואומר לי שאני מוזמנת להצטרף לצוות שלו בניורוסטיר, ומאז אני שם. אז כמו שאתם יכולים לחשוב, קסדה שקוראת רגשות, קוראת גלי מוח, זה לא הפעם הראשונה שאנחנו שומעים על זה. מי שהיה בהרצאה הקודמת לאולם הגדול שמע קצת גם על מה אפשר לעשות עם מטריעה של גלי המוח בעתיד. ובהמון מדע בדיוני מדברים על זה, מ-point of view גם, מהמדריך לטרמפיסט לגלקסיה, הארי פוטר, ועוד כאלה שאני לא יכולה לסיים את הדוגמאות האלה. והיום אנחנו רואים איך חברות כמו ניורוסטיר מביאות את המדע הבדיוני הזה למדע. זאת אומרת,
למשל, מי שיודע, לפני כמה ימים היה היום שאליו הגיעו ב-Back to the Future 2, ה-21 לאוקטובר 2015. עכשיו, רוב הדברים שבסרט הזה קרו, בתאריך הזה לא קרו באמת במציאות שלנו היום, לא אין לנו מכונות מופפות למשל, אבל דברים שכן קרו, למשל, זה משחק ללא ידיים. הוא מגיע לארקד, הילדים מגיעים לארקד ושואלים מה זה המשחק הזה? הוא אומר להם, זה משחק שהיינו יורים עם מקלחים ומפלסטיק לדמויות. אומרים לו, מה זה? משחקים את זה עם ידיים? זה של תינוקות. מי שזוכר את הקטע בסרט, אז אחד הפיתוחים שעשינו בגיקון, ניורסטיר, מדגים איך הדבר הזה כבר קיים היום, משחק ללא ידיים. אתם יכולים להסתכל על הבחורה הזאת, היא כרגע שמה את המכשיר ושולטת על התנועה של הכדור ימינה-שמאלה והופכת את הצבע שלו מוורוד לכחול בעזרת המחשבה. זאת אומרת, יש לנו ציר תנועה של הכדור והיא יכולה ממש לשלוט על התנועה שלו בעולם הממשי עם גלי המוח. אני צריך להסביר נוסף על זה. לקחנו כדור שנקרא ספירובול, אבל הכדור שאתה יכול לקנות באינטרנט. לכדור הזה יש אפליקציה בטלפון, שאתה יכול להזיז אותו, גם להחליף את הצבעים וגם להזיז אותו. במקום להמשק אותו לאפליקציה, המשקנו אותו לניורוסטיר. ואמרנו לבחורה הזאת, תתרכזי ולהזיז את הכדור הזה ימינה. והיא הצליחה להזיז אותו ימינה. אני לא מבינה, מאיפה האנרגיה הצליחה להגיע לכדור להזיז אותו? יש לו בטריה. לא, הכדור עצמו זה טכנולוגיה מוכרת, הכדור שנקרא ספירות, המכשיר שלנו שולח את האינפורמציה לכדור. הכדור יודע לזוז. אוקיי? כדור זה בכוח הרצון שלו, זה בעיה אחרת. עוד דוגמה לבדיוק אותו דבר. שתעבור לכדור. איזושהי אנרגיה שתעבור לכדור. סוללה בפנים. לא, הוא הכדור שמסוגל לזוז. יש לו בטריה משלו. אז תסביר את עצמך. אבל הכיווניות שלו, במקום להישלט על ידי אפליקציה, נשלטת על ידי המוח. איזה גלים הוא שולח לכדור שלו? הכל אני בסדר. חושבת שזה או בלוטות או... ברגע שיש משהו שזה בכדור, הווי-פיי, אני לא בסדר. זוכרת, ממש אבל... וייפיי? אני חושבת שכן. תכף אני אסביר יותר עלינו, אני מסתיר ואתם תראו. עוד אפליקציה שפיתח, חבל, למה זה ככה? ככה תראו את זה יותר טוב. בחור מהטכניון פיתח את זה כפרויקט גמר שלו, זה בדיוק על אותו עיקרון עובד, יש לו פיתח רובוט קטן כזה, שיכול לפי הגלי מוח לזוז ימינה או שמאלה, והוא שולט גם על המהירות שלו. זאת אומרת, אם אתה מאוד מאוד שמח, אז הרובוט ירוץ, אם אתה קצת שמח, הרובוט ילך לאט, אם אתה בכלל עצוב, הרובוט הזה יעמוד. אז חבל לא רואים את זה טוב, אבל אתם יכולים לדמיין. אני לא אתעכב את זה. ובאמת אנחנו יודעים שהטכנולוגיה הזאת היא מאוד מאוד מוצלחת, אנחנו הולכים להמון הקטונים בתקופה האחרונה. כל הקטון אנחנו זוכים מקום ראשון. זה התחיל מאימונצ'ט, שספרתי לכם עליו, מתן ברקוביץ', בחור מאוד מוכשר שפיתח כובע מוזיקלי, שם את החיישנים שלנו בכובע, ועכשיו הוא מפתח מוזיקה שמבוססת על גלי המוח. זאת אומרת, ככל שאתה... ואיזה טווח זה יכול לעבוד? מה זאת אומרת? המקרה של הכדור, 2 מטר, 3, 20, זה 50. מבוסס בלוטות מול הטלפון היום. בלוטות, מה זה משנה? 10 מטר. הצד השני של העולם היא עם האינטרנט. קבוצה אחרת שעשה, מפתחת יחד עם קומיגו, מערכת לזיהוי רגשות, שלפיו ייבחר התוכן בטלוויזיה שתראו, הוא תוכן של פרסומות ומרקטינג. חבורה מאקטון שהיינו בו באוניברסיטת בר אילן לפני שבועיים, 3, שפיתחו על בסיס הטכנולוגיה שלנו והאינטרפטציה שאנחנו נותנים, מדד לשינה והירדמות. אז אם אתה עכשיו נוהג את ההגה, ואתה מתחיל פטיג וקצת לעצום לך עיניים, אז המכשיר של ה-EG קולט את זה, ומהבהב לך באפליקציה סמן של אפשר לשאול עוד שאלה? בטח. הגלי מוח שנשלחים. תכף נגיע אליהם. רגע. אני אדבר על המוח, להבהיר. המוח עובד בעוצמה מסוימת, באנרגיה מסוימת, צורך כך וכך חמצן. האם בפעולה הזו הוא צרך יותר חמצן, זאת אומרת יותר אנרגיה, כדי להפעיל את הדבר הזה. ואני לא אומר את זה סתם. לא, המוח שלך עובד כל אשתי הזמן. בבית חולים במחלקה, בודקת בעזרת אלקטרודות, נושא של סחרחורות וכדומה, לראות לאבחן בעיה של נפילה של המשנה. יש שם עוצמה מסוימת שיכולה לעבור דרך אלקטרודות וגם לעבור, לתת אינפורמציה למחשב. לכן אני שואל את הדברים האלה. תן עוד קדימה על השקופיות לרוץ ותקבל קצת תשובות, בסדר?
טוב, אז מפה והלאה, כשאנחנו רואים את כל הפיתוחים האלה, אנחנו רואים את כל הפוטנציאל שיש פה בנושאים של מרקטינג, בנושאים של well-being, lifestyle, ובכלל במוזיקה, אמנות. אנחנו מדברים גם על נושאים של מדיקל, האם אנחנו יכולים עם המוח לאבחן מחלות ולאבחן מדדים של הגוף, כמו שאנחנו מאבחנים היום סוכרת, כמו שאנחנו מאבחנים היום heart rate. אז התשובה היא כן. הדברים שאנחנו בניורוסקר מכוונים אליהם זה לעשות enhancement של המוח בעזרת המכשיר הזה, לשפר את ההתפתחות של המוח אצל ילדים בעזרת מכשיר כזה, לעבוד על אפליקציות של לייפסטייל וגיימינג ולשפר את חוויית המשחק לאנשים שמשחקים משחקי וידאו, משחק במחשב, ועוד כאלה וכאלה דברים. ואני אתן לכם כמה מילים, אני לא מניחה שאנשים יודעים פה איך המוח עובד, אז אני אתן איזה 2 מילים על איך המוח עובד. המוח שלנו בנוי מיחידות מבנה קטנות, תאים, שנקראים נוירונים, ולנוירונים האלה יש איזשהו מבנה מיוחד, יש להם גוף, יש להם אקסון ויש להם שלוחות של דנדריטים. זאת אומרת שלא תפחדו מהמילים האלה, אני תכף תסביר. דנדריט זה איבר הקלט, באמת שהוא מקבל את האינפורמציה פנימה, הוא מאבד אותו באיזושהי צורה, מעביר אותו דרך האקסון, והקצוות של האקסונים זה איבר הפלט, שהוא נותן את האינפורמציה הלאה. עכשיו, במוח, הנוירונים האלה מסודרים אחד אחרי השני, נוירון אחד, נוירון אחד, נוירון, שהצורה היא דנדרית, אקסון, דנדרית גוף, אקסון, ונוירון חדש שיושב פה וקולט דרך הדנדריטים את האינפורמציה מהנוירון הקודם. במוח שלנו יש 100 ביליון נוירונים כאלה. 100 ביליון זה מספר שאי אפשר לתפוס, וחיבורים בין קצובה של אקסון לקצובה של דנדרית, שהם נקראים גם במילה אחרת סינפסות, יש לנו 100 טריליון במוח, שזה מספרים עצומים שאי אפשר להבין, רק כדי לתת איזושהי אינפורמציה כללית כזאת, שתקבלו איזשהו רושם של איך זה נראה, לקחתי יצור הרבה יותר מתוחכם מאיתנו, שנקרא C. elegans, שזה תולעת שמשתמשים בה במעבדה בהרבה מקומות מחקר, והם, יש להם 302 נוירונים. קצת שונה מה-100 ביליון נוירונים שיש אצלנו, וחוקר לפני הרבה שנים לקח את הנוירונים האלה ומיפה אותם, הוא נתן לכל נוירון שם, והסתכל בדיוק לאיזה נוירון כל נוירון מחובר. והוא בנה את כל הרשת הזאת של ה-302 נוירונים, ובדיוק את החיבורים בין כל נוירון לנוירון, וככה זה נראה. עכשיו, את ה-100 ביליון נוירונים שלנו אנחנו לא יכולים להכניס ללוח. אז אנחנו מסתכלים על המפות האלה ואומרים, טוב, מה אני עושה עם כל האינפורמציה הזאת? יש פה... ועוד דבר נוסף, כל נוירון יכול להיות לא מחובר רק לעוד נוירון נוסף אחד, הוא יכול להיות מחובר להרבה נוירונים אחרים, מה שיוצר מצב של רשתות. זאת אומרת, תחשבו שכל נוירון מחובר לשניים או 3 נוירונים אחרים, או 100 נוירונים אחרים לצורך העניין, והנוירון הבא גם מחובר לעוד נוירונים אחרים, וגם הנוירון הבא, איך שנוצר נטוורק כזה מאוד מאוד מורכב, והמוח בעצם, בכל נקודת זמן, בוחר באיזה נטוורק להשתמש. למשל, נטוורקים שונים של attention, של קשב. עכשיו אתם קשובים לי בהרצאה ואתם משתמשים בסוג מסוים של קשב שעובר בנטוורק מסוים. אחר כך אתם תצאו ותדברו אחד עם השני, תצטרכו קשב אחר. והמוח יכוון את הפעילות שלו ברשת מאוד דומה אבל שונה של קשב לשיחה. ויש כאלה המון, ואנחנו בעצם היום יכולים לקרוא בצורה מחוץ למוח פעילות כללית של הרשתות האלה, מה שנקרא EEG. אתם יודעים מה זה EEG או שאנחנו פחות או יותר, כן? EEG זה טכנולוגיה שהומצאה ב-1926. ומה שמצחיק לגבי זה שהמדדים שהנס ברגר המציא ב-1926 הם מדדים של תדר, שמה שהוא מצא, שתדרים מסוימים קשורים למצבים של attention, תדרים מסוימים קשורים להירגעות, הוא נתן לכל סוג של תדר איזשהו שם, ומאז 1926 עד היום, המאמרים שמתפרסמים היום באקדמיה, משתמשים באותה סיגנל פרוססינג שהוא המציא. אז ב-1926, טכנולוגיה מאוד מתקדמת שהייתה לו כדי לעשות את הסיגנל פרוססינג והדאטה אנליסיס, אז, ואנחנו
היום גורסים שיש לנו סיגנל פרוססינג הרבה יותר מתוחכם, שיכול להביא אותנו להשתמש במקום בכל הרשת הענקית הזאת של האלקטרודות, רק בשתי אלקטרודות פרונטליות, ולהפיק הרבה יותר אינפורמציה בעזרת סיגנל פרוססינג הרבה יותר מתוחכם ומורכב. ובעתיד גם אנחנו צופים שיהיו במקום שתי אלקטרודות כאלה גדולות, כמו שאתם יכולים לראות פה, תטוז כאלה על המצח, שיהיו מודבקים, וזה אפילו יהיה קטן יותר והרבה יותר נוח לנסיעה, וכל אחד מאיתנו יכול לשים את זה על המצח בלי להרגיש את זה יותר. היא גם תהיה אלחוטית. מה זה? היא גם תהיה אלחוטית. כן. כבר היום זה לא חיבורים, כן. וואי, זה מדהים לגמרי. רציתי לשאול אם יש לכם איזה חלומות כאלו, פנטזיות, או זה עולה אצלכם בדיבורים אחרים. עכשיו הרי, זה לא כל שני, זה חיצוני לגמרי. נכון. אז אם אתם חושבים כבר על היום שבו זה דווקא כן יהיה אינטרנליסטי בתוכו. אני דווקא חושבת על היום שזה לא יהיה אינטרנליסטי. אני רוצה שכל מה שכבר אינטרנליסטי בתוך המוח יצא משם. אני מאוד לא רוצה להיכנס למוח, אני רוצה להפיק את כל הנתונים שלי בחוץ, באיזשהו כובע שאתה שם או קסדה או מדבקה קטנה על המצח. בסנסור בכל דלת. עזוב. לא, מה ש... רק אם זה בסדר, רציתי לשאול, הרי יש היום כל מיני מדעני מוח שלדוגמה יודעים לטפל בהתקפי, מתחילים לטפל בנגיד התקפי אפילפסיה או אלצהיימר, על ידי באמת להתחבר בתוך המוח. אז חכה עם האפילפסיה, שמור את האפילפסיה בצד ותכף תראה הדוגמה שלנו לאפילפסיה. מקווה שאני אגיע לזה, ואם אני לא מגיעה לזה ושכחתי, אז תפנה אליי אחר כך. טוב, אז זה הצפי של הגודל של האלקטרודות, ופחות או יותר רק להבין איך אנחנו באמת מתיימרים להפיק כל כך הרבה אינפורמציה מהמוח בצורה חיצונית, בלי בכלל להתקרב מאוד לנוירונים ולהיות עם הגולגולת שמפרידה בינינו והקרובים, ועדיין להפיק משתי אלקטרודות 120 ערוצי תקשורת שונים, שכל אחד אקוויוולנטי לרשת נוירונלית אחרת. תחשבו, דמיינו את זה כמו שיש לכם תזמורת, אוקיי? ויש לכם אוזן אחת שמקשיבה לתזמורת הזאת, ואתם יכולים לשים את הקשב פעם אחת על הוויולות ופעם אחת על הכינורות, ולהבין בצורה מאוד דקה מה קורה שם ומה קורה שם, והאם הם נגנים חזק יותר או הם נגנים חזק יותר, ואתם יכולים ממש לשים לב לזה. אז התחום הזה של ההפרדה, כמו שהאוזן שלנו עושה, אנחנו יודעים לעשות את זה גם בקומפיוטר סיינס ובסיגנל אנליסיס, נקראת תחום של הרמוניק אנליסיס וביג דאטה, וזה השיטות והכלים שאנחנו מייצרים בניוסקל כדי להפיק את האינפורמציה שלנו. בסדר, אז אחרי שחפרתי לכם קצת על המוח, אני רוצה להציג לכם מה יש לנו כבר היום, כדי שתראו מה כבר הסייאנס ולא הסיינס פיקשן. אז מה שיש לי זה דבר כזה. מישהו רוצה לשים את זה? כן. הדבר הזה נמצא במצח? רגע. נוח? או שקצת לוחץ? כן. מה שיש לי פה זה, מה שעשיתי כרגע זה חיברתי את קוסטה לסט האלקטרודות הזה, עם קופסה שמצטמצמת בימים אלו ממש. והאינטרנט לא יעשה לנו בעיות, אתם תוכלו לראות את הקריאה מהאלקטרודות של החשמל שקורה במוח, מהנוירונים, כל הפעילות שלהם מפיקה חשמל, הסכימה של כל החשמל שנקלט באלקטרודות נמצא כרגע פה. עכשיו, אתם יודעים מה עוד מפיק חשמל חוץ מהמוח באזור הפנים? כל השרירים. שרירים מפיקים חשמל הרבה יותר חזק מהחשמל של המוח, הם גם הרבה יותר קרובים לאלקטרודה. אז כשאנחנו מסתכלים פה על הרוד דאטה, אנחנו רואים המון רעש מהחשמל של השרירים, אז נשמח... זה יכול להחליף את המחטים שהיום... זה יכול להחליף את המחטים שדוברים, הנוירולוגים? תקרוץ בעין אחת. רואים? אז פה אנחנו רואים את כל הרעש החזק בתוך השרירים, והפעילות המוחית נמצאת אימבדד הרבה יותר עדין בתוך הדבר הזה. היא בעצם מוצנעת בתוך הסיגנל הזה. הסיגנל הזה שמתקבל מהבלוטות
מהאלקטרוד לפלאפון מהבלוטות נשלח לענן של אמזון, והענן של אמזון קורא את אינטרפרטציה מאוד גבוהה של הדאטה, שהסברתי עד כאן, ואפשר למשוך את האינפורמציה הזאת בפורט בצורה מאוד מאוד פשוטה, לשימוש של כל אפליקציה שתחשבו עליה ever. אבל את יודעת מה מהות התנודות? כאילו, מה מפעיל אותה? פה? כן. מה שאתה רואה פה זה בעיקר החשמל של השרירים, זאת אומרת, אתה רואה פה... הבנתי, את יודעת איזה שרירים לדוגמה, או מאיזה אזור? זה לא מעניין אותי כל כך, אני מתעניינת בגלים של המוח. לא, והגלים של בסדר, המוח מה- אני יודעת מאוד יפה. מה גורם להם? מה גורם להם? מפה אני לא מפיקה הרבה אינפורמציה, אני רק מראה לכם את זה כי זה מאוד מלהיב ויפה ולראות את החשמל, אבל אחרי העיבוד בענן, שקורה... היה אפשר לפלטר את זה, אני מניח. אנחנו מפיקים ערוצים ייעודיים של אינפורמציה, למשל, יש לנו היום 3 ערוצים של קונסנטריישן שונים, זאת אומרת ערוץ של קונסנטריישן מסוג אחד, שני ושלישי, 2 ערוצים של הפינס שאנחנו נותנים, שאחד זה הפינס מסוג של אני חושב על הנכדים שלי, ואחד זה הפינס מסוג של אני רואה סרט שמח, אנחנו נותנים ערוץ של סטרס ואקסייטמנט. ולאט לאט אנחנו משתפרים עם האלגוריתמיקה ומפתחים עוד ועוד ערוצים, והמטרה היא לפתוח כמות מאוד כמעט בלתי מוגבלת של ערוצים, כשהיום אנחנו כבר קוראים 121 מהם. למה את צריכה את הענן? זאת אומרת, חישוב עד כדי כך גדולה? נכון. בזכות הענן ובזכות זה שאנחנו יכולים... תשאיר את זה עליך. עוד? טוב. בזכות הענן אנחנו יכולים להשתמש במכשיר שהוא wearable, שהוא לביש, והעוצמת חישוביות שלו מאוד נמוכה, ועדיין להסתמך, לדעת שאני מקבלת אינטרפרטציה מאוד גבוהה של הדאטה. בפלאפון מודרני אין מספיק עוצמת חישוב? מה זה? הפלאפון, לא. אבל זה שירות שהם נותנים, בעם שלהם. כל העולם שהם נותנים שירות להרבה מאוד אנשים. לא, בריל טיים, בריל טיים לא צריך את הענן. יש לי שאלה. זה תלוי מה הוא מראה, אם משנים את השריר ליותר גדול או פחות גדול. ו? אם אנחנו משנים את השריר למשהו יותר גדול או פחות כן, גדול. אז תראה את העוצמה. אתה תראה את העוצמה כמו שראית, לא הספקתי להראות לך? לא, אני ראיתי. תעשה קצת... לא, השאלה, למשל פה, זה שרירים, השרירים, אם אני נמצא פה... לא, אתה אוקיי, קורא תהיה את אחרת? האינטרפרטציה מסביב לאלקטרולת. כן, זה מה שאני אומר, אם אני שם אלקטרודות לשרירים אחרים, אני אראה את זה אחרת? בטח, אבל זה לא מה שמעניין אותי. הבנתי. אבל בעיקרון כן, אתה יכול להשתמש בזה כמו ב-IMG. זה יכול להחליף נחתים שהנאורולוג עושה? הנאורולוג תוקע נחתים ורואה אם יש מעבר, סיגנל. זה יכול להחליף את זה? תראה, אני קוראת מהמוח, אני לא קוראת ב-IMG. זה בדיוק כמו שאמרתי לו. המוח פחות מעניין ב-IMG. בוא תראו את ההדגמה איזה מגניבה היא. מה שאנחנו פיתחנו פה זה איזשהו כלי של ניורופידבק. אתם יודעים מה זה ניורופידבק? ניורופידבק זה בעצם היכולת שלי לקחת את גלי המוח, לנטר אותם, ולתת לעצמי פידבק על המעשים שאני עושה כרגע, ובזכותם לשנות את מה שאני עושה. דוגמה, ילד עם הפרעות קשב, אנחנו רוצים שהוא מאוד מאוד יתרכז, ושהריכוז הזה יישאר לאורך זמן. אומרים לו, טוב, בוא שב מול משחק מחשב. משחק מחשב הזה, שחק בו, ייתן לך פידבק חיובי כל פעם שאתה מאוד מאוד מרוכז. וככה הרשת הזאת של ריכוז, שאתה מתרגל כרגע, תגדל, תצמח, והסינפסות בה יהיו חזקות יותר. יהיו יותר סינפסות ויהיו חזקות יותר. אז זה איזושהי אינטרפרטציה של הדאטה. ואם אני אכוון את זה למשל לערוץ של קונסנטריישן, אני מבקש מפוסטה עכשיו לעצום עיניים. אל תגידו מה רואים. תעצום עיניים ותכף יספרו לך. הדרקון הזה, מה שהוא עושה, תראו את העוצמה של הנפנוף בכנפיים שלו, יכולה להיות מאוד חדשה ומאוד חזקה. וככל שהוא יהיה מרוכז יותר, נדמה לי שהעוצמה הזאת עולה והכנפיים יעופו מהר יותר. אז בוא אני אבקש ממך לעשות תרגיל מתמטיקה. עכשיו, בסדר? תתחיל מ-1000 ותתחיל לספור כל פעם במינוס 7. מינוס 7. נראה שכל פעם דרקון הזה, נראה אותו גם בחייל. כמו שהתמותת כנפיים היא נמוכה יותר. יש לנו עוד אינטרפרטציה נניח של חייל. תמיד לא עובדים דברים ב... לא עושה את זה בבעיה. כן?
הוא מאוד מאוד מרוכז והמוטת כנפיים מאוד מאוד איטית. בוא תפקח עיניים ותחזור לדבר איתי קצת. ספר לי משהו על עצמך. כן. אתם רואים איך הריכוז שלו נעלם, והריכוז נעלם ומוטת הכנפיים פתאום מתחילה לעוף יותר מהר. אז זה איזשהו מדד כזה ויזואלי, כדי שבן אדם יוכל לראות את האינטרפרטציה שלו, וכמובן שזה לא חייב להישאר דמות כזאת, יכול להיות כל דבר בעולם. בואו נעשה ניסיון אחרון, כמו רבות למשל. נעשה ניסיון אחרון. לא נראה את הדאטה בבינתיים עכשיו, אבל לא נורא. ובואו אני אראה לכם כמה אפליקציות לשכנע אתכם שאני לא מדברת פה על איזשהו מדע בדיוני לחלוטין ואינטרפרטציה שהוא מופרך משום מקום. אני אראה לכם כמה דוגמאות שעשינו עם המכשיר הזה ופרויקטים שאנחנו עובדים עליהם היום. ומה שאתם רואים פה בעצם זה אינטרפרטציה של 121 ערוצים. כשכל ערוץ, אני שמת פה את התמונות של הכלי נגינה, זה כמו רשת עדינה בתוך התזמורת הגדולה, אוקיי? אז כל שורה כזאת מייצגת איזושהי רשת אחרת על ציר הזמן, אוקיי? כשאדום זה אומר מאוד פעיל, וכחול זה אומר לא פעיל, אוקיי? כלומר גלי חשמליים? זה היטמאפ של האינפורמציה שאני מקבלת מהאלקטרודה. אתה יכול להוריד את זה דרך. זה בעצם איזשהו היטמאפ שאני מקבלת מתוך האלקטרודה על ציר הזמן. אז במקרה הזה עשינו ליי דטקטור, אוקיי? גלאי שקר. ונתנו לבן אדם 5 שאלות לענות עליהן. יכולים לראות 1, 2, 3, 4, 5. כל איבנט, כל קו כחול זה איבנט של שאלה. הוא בעצם קיבל שאלות ויודע שהוא יצטרך לשקר מתישהו, ובאיזשהו שלב הוא שיקר, וכל שאר השאלות אחרי זה הוא דבר אמת. אני רוצה שתסתכלו רגע ותגידו לי אם אתם יכולים לזהות את השאלה שבה הבן אדם שיקר. מתי הוא שיקר מה השאלה הראשונה ולא שיקר בה, ענה על שאלה השנייה ולא שיקר בה, ענה על שאלה שלישית שיקר, ואז הוא נרגע וירד לו כל הלחץ, וכבר בשתי שאלות הבאות אתם רואים דפוס אחר לגמרי, אוקיי? וממש אנחנו עשינו את זה עם אקשואל מדדים ממש של גלאי זהה באור, וכל המדדים הם קונבנציונליים שמסתכלים עליהם היום, וזה מאוד קורלטיבי. עוד דבר שאנחנו יכולים לראות זה את כמות הפעילות המוחית שדרושה לענות לכל שאלה. זאת אומרת, מעבר לסטרס, יש שאלות שדורשות יותר צורך בעיבוד. יש שאלות שיותר קל לענות עליהן, ואנחנו ממש יכולים לראות את זה פה. עוד פרויקט נחמד שאנחנו עובדים עליו זה פלייט סימולטור. לקחנו טייס שהתאמן בפלייט סימולטור, ובעצם כשהוא התחיל, אתם זוכרים לאזור הזה, אזור הלחץ, אזור הסטרס, וכאן אזורים של attention, של קשב, אוקיי? בעצם הטייס הזה התחיל כטייס ראשי, ופה בערך הוא עבר להיות טייס המשנה. ואתם יכולים לראות משהו ממש יפה שקרה פה, אזור הקשב שלו פתאום ירד ונהיה פחות אדום, לעומת זאת אזור הסטרס שלו גם נהיה הרבה יותר אדום מפה. זאת אומרת, ברגע שהוא הפך להיות טייס משנה, הוא נהיה פחות מרוכז אבל יותר בסטרס, מאשר כשהוא טס בעצמו. פה אתם יכולים לראות בעקבות שעבדנו על המנתח, יש פה בעצם 5.5 סטודנטים, נכון? סטודנט עבורות החץ שלי? 1, 2, 3, 4, 5, 6.5 אנשים שעשו פעילויות של מטח, בפעילות הזאת היא מאוד מיוחדת. יש בה קטע של קריאה, יש בה קטע של מענה על שאלות מסוג אחד ומענה על שאלות מסוג שני, שאלות יותר של אמריקאיות ושאלות יותר פתוחות של הבנת החומר. ואתם יכולים לראות למשל פה את הפאטרן הזה, אתם רואים את הנחשים האלה שחוזרים בדיוק באותה צורה, זה בעצם אמא וילד שענו על אותה מטלה. ואנחנו יכולים לראות ממש שהסיגנל המוחי הפעילות חוזרת על עצמה בצורה כמעט מדויקת. וגם פה הוא קצת דומה, נכון? אתם רואים פה את ההבדל בינו לבינו, למשל. הבחור הזה החליט לדלג על הקריאה. הוא לא קרא את הקטע וישר קפץ לשאלות. אז ממש אנחנו כבר יכולים לראות דמיון
חזרתיות אחרי אותה מטלה וכמה קריאות מאנשים שונים. עשינו עוד מחקר עם בודהיסטי הודי מבוגר שעשה מדיטציה בשבילנו. הוא מורה למדיטציה המון שנים והוא יודע לעשות הרבה סוגים של מדיטציה. וביקשנו ממנו לעשות כמה סוגים של מדיטציות וזה מדהים כי הוא יושב והוא עם עיניים עצומות ולא זז בתנוחה שלו בכלל. ורק נסביר לנו שפה הייתה סוג מסוים של מדיטציה ומכאן התחיל סוג אחר של מדיטציה. שההבדל ביניהם הוא באמת אם הוא מתרכז ב-inhale או ב-exhale, בנשיפות או בשאיפות, וכאן הוא רוצה להסביר לנו מה הוא עשה, וכאן בכלל יש סוג אחר של מדיטציה. אנחנו ממש יכולים לראות איך הוא עושה את זה, ותחשבו על סטודנט שרוצה ללמוד מדיטציה, ורוצה הכוונה, האם עשיתי מדיטציה טובה או לא טובה, עכשיו שיש לי כמה גורואים כאלה. אין לי את כמה גורואים, יש לי את כמה גורואים. יש פה שני גורואים שעושים את אותה מדיטציה, ואני יכולה לראות שהם עושים פחות או יותר את אותו דבר. אני יכולה לקחת סטודנט ולהגיד לו, תגיד, עשית טוב את המדיטציה, אתה עושה את זה פחות טוב. להכווין אותו. ולהכווין אותו בדרך. מדברים על אנסטזיה, על הרדמה. כשמטופל בניתוח והוא רדום, לראות איך האנסטזיה שלו וכמה האיכות שלה ואיזה תרופות כדאי להשתמש בכמה מהם. אז מחקר שאנחנו עושים בנהריה עכשיו, זה בעצם מטופל שנכנס לתוך הרדמה מסוג מסוים. ופה בעצם אתם יכולים לראות את הדפוסים האלה. אתם רואים אותם? זה דפוסים של... אנחנו רואים דברים דומים גם בתוך שינה. זה דפוסים של סוג של הירדמות, סוג של כניסה למצב סטייט של שינה. ובעצם מה שקורה פה זה שמתחיל הסכין להיכנס ולעשות 4 חתכים. אתם יכולים לראות פה. וכאן הוא נרדם לאט לאט, פה מתחיל ממש כמה חתכים, וכאן ממש מתחילים את הניתוח, אז מפה והלאה כבר ה-EEG לא... הסכין עושה הרבה רעש במערכת, זה כבר לא רלוונטי, אבל אתם יכולים לראות את כל החלק הזה, איך הוא נראה, ואנחנו יכולים להגיד לכם שזה חוזר על עצמו בכל בן אדם שעובר הרדמה, וזה נראה אותו דפוס בדיוק, את ההרדמה מהסוג הזה. הנה עוד דוגמה, אתם רואים פה את הדפוסים. זאת אומרת שכל שורה, כל שורה פה מראה על רשת אחרת. כן. אז אם היית מסתכלת רגע את השורות בצורה אחרת, זה לא היה, זאת אומרת, לפי מה עשית את השורות? יש גם הפרופסור שאנחנו עובדים, שהקים את החברה, הוא סיגנל פרוססינג, והוא עובד על האלגוריתמיקה כבר 5 שנים. 5 שנים האחרונות עובד עם EEG כבר ב-20 שנה האחרונות, ויש איזשהו סדר באלגוריתמיקה לשורות, שהוא קבוע בין כל ה... מי קבע בעצם את הערוצים, את ה-120 הערוצים האלה? אתם איך... חלק מהאלגוריתמיקה, והמון אפשר לשאול שאלות נתן אינדרטור, אני יכולה לתת לך את המייל שלו אחרי זה, אני את האלגוריתמיקה פחות מכירה, אבל זה בעצם משהו מתבסס על מחקר שלו. לא, אבל זה ערוצים שמוכרים בחקר המוח בעצם? לא. כמעט כל מה שאני מראה פה הוא חדשני, הוא סינגולריטי, ואף אחד לא עושה את הכל. אז הערוצים בעצם שאתם חקרתם ומצאתם? נכון. התחום הוא הרמונינג אנליסיס וביג דאטה. זה דברים שנתן חוקר גם באוניברסיטה המון שנים. ואני אשמח להעביר לו שאלות כל מה שתרצו. אז מה שראינו, שמדיטציה המוח יותר רגוע מהרדמה, תכלס, מה שהראית. זה נכון, משהו ששכחתי להגיד אגב, האזורים האלה, האדומים פה, זה שני מורי מדיטציה שעושים מדיטציה מאותה סוג, זה אזורים של הפינס, שאנחנו מקשרים אותם עם הפינס. למה אנחנו עושים את זה? כי מתוך מחקרים שלקחו גם EEG וגם FMRI והסתכלו במקביל, אצל נזירים בודהיסטים והמון מחקרים, ראו שהאזור שפעיל בעיקר הוא המדיאל פרפרונטל קורטקס, שהוא קשור הרבה להפינס. ולכן יש לנו פה איזושהי קורלציית מיקום גם בערוצים הספציפיים האלה. אז מה עוד אני אראה לכם? זה האינטרפרטציה של Night Brain Activity, של שינה בעצם. שאתם יכולים לראות את ההבדל בין awake, בין אדם שהוא ער,
אותו בן אדם כשהוא נכנס לשלבים ראשונים של שינה, אתם רואים בעצם, זה קצת דומה למדיטציה באמת. זה happiness כאילו? זה חלקו הוא happiness, חלקו הוא דברים שאנחנו מפענחים, ואנחנו יודעים שיש לו קורלציה גבוהה מאוד עם ה-immediate prefrontal cortex. ובחלק של החלומות אתם רואים שוב את הכיסים האלה שהם מסמנים על איזושהי פעילות מוחית מאוד רחבה. אנחנו רואים אותה אגב כשצופים בסרט למשל, פעילות מאוד דומה. כששומעים מוזיקה שצופים בסרט, אנחנו רואים דברים דומים. ובדיפ סליפ אתם רואים ממש את המוח שהוא לא כל כך מסונכרן, יש פעולה יותר רחבה. אבל איפה אתם רואים את הסייקלים של המייל של ה-20 דקות, 20 דקות? אין לנו את זה פה. פה נתתי לך את אותו בן אדם בכל השלבים השונים של השינה, בין ה-wake ל-REM בעצם. אפשר שאלה? באמת כאילו כשאנחנו רואים REM, אז אני יודע, זה מתוך תנועות עיניים קלות. יש חתימות שונות לאנשים שונים? אנחנו רואים הרבה קורלציה, למשל בסוגים מסוימים של מדיטציה, אתה רואה... לא, בין אנשים אינדיבידואליים אני מתכוון. אפשר לזהות בן אדם על פי מפת המוח? היא הראתה שאימא ובן, אבל יש להם דפוס דומה. בזמן פעילות מסוימת. אני מניחה שאפשר. זה מאוד מעניין. אני מדמיינת את היום שאני הולך לבנק עם חתימת מוח, במקום טביעת אצבע. ומבחינת הרגישות של הסנסורית, זאת אומרת, איזה רמת רגישות יש לה? זאת אומרת, מבחינת מרחק למשל. יש המון, לצורך העניין, סתם תיאורטית, סנסור שנמצא במשקוף של הדלת. לא, הסנסורים צריכים להיות צמודים לרקה, לפה, למצח. אבל זה לא קולט רק את החלק הקדמי של המוח? זה קולט רק את החלק הקדמי של המוח. ואני אראה לכם שקף שדילגתי עליו בכוונה או לא בכוונה. נדבר על זה. בעצם אתם רואים אלקטרודות, עזבו את השקף, לא משנה. אבל מה שקורה זה שבגלל שאנחנו מדברים על רשתות, הרשתות האלה לא יושבות רק באזור קדמי. זה רשת שפועלת בכל המוח בצורה מקבילה. זאת אומרת, אתה יכול לדמיין לעצמך שכשאני עכשיו מדברת איתך, זה יש חלקים נדלקים, חלקים נכבים, הכל פועל באיזושהי צורה בבת אחתית. וגם כשאני קוראת אזור מסוים, הוא מושפע מהבבת אחתיות הזו של כל המוח. ויש לנו כמה מאמרים שנתן נטרטור פרסם, דלמה הנדלר, והוא קורלציה בין קריאות EEG פרונטליות לאמיגדלה, כאילו של האמיגדלה ואזורים פנימיים, זאת אומרת, מתוך אינטרפטציה מאוד גבוהה, ולא משנת 26, אנחנו יכולים להפיק דברים שהם אומנם פרונטליים, אבל מפיקים אינפורמציה יותר רחבה. וזה הסינגולריות. זה ממש מדהים. ומפה אנחנו מתחילים לחשוב על הדברים המטורפים שאפשר יהיה לעשות בעתיד. איך האפקטיביות של הטכניקה שלכם מול FMRI? FMRI זה דבר שונה לגמרי, כי אתה לא יכול ללכת איתו הביתה ולישון איתו במיטה שלך. מי שאל את זה? אוקיי. אז אנחנו מדברים פה על wearable, דבר שעוד צפי של 10-20 שנה כבר יתמוטטו על המצח וכל אחד ילך איתו לכל מקום. אבל מי שאתה מקבל לא בדיקה בזמן ספציפי, אלא לאורך זמן. איך זה בהשוואה? יש את הנורסקייפ, או יש כאילו סוגים אחרים של כזאת? יש גם את נורסקייפ, גם את מיוז, יש לי פה מיוז אם תרצה לראות. הם גם יושבים באזורים פרונטליים, אבל הקריאה שלהם היא אחרת, והסיגנל פרוססינג שלהם הוא מיושן משנת 26. זאת אומרת, הוא לא מגיע לרמות פרוססינג שיש אצלנו. ואת האמת, אם תיכנס לאתר שלהם היום, תראה שמה שהם מתעסקים איתו בעיקר, גם אלה וגם אלה, זה מדיטיישן ורילקסיישן, ופחות או יותר שם זה נגמר, ויש לזה סיבה טובה. כי כשאתה עושה מדיטציה או נרגע, גם השרירים, אתם זוכרים שהראיתי לכם את הפעילות שרירים בטלפון, כמה חזקה היא, אז הם קולטים אותה יופי. ובאמת כשאתה נרגע, ואתה מרגיע גם את הפעילות שרירים, והם רואים את זה. אז זה אחלה של מוצר, אבל הוא לא קורא ממש את המוח. אצלנו הוא ממש קורא את המוח. אז מה עוד אני אראה לכם? פה אני רואה בן אדם שצופה בסרט, כמו שאמרתי לכם שרואים את הקווים האלה שצפיות בסרט, באיזשהו שלב הוא מתחיל להירדם. הוא מתחיל להילפץ מול הסרט, ממש
יכולים לראות את הדפוס הזה, ובאיזשהו שלב הוא מתעורר חזרה, ממשיך לראות. פה אני רואה 3 אנשים שצפו בסרטים שונים. הסרט הראשון היה סרט מפחיד, סרט אימה. בסרט הזה היה סיטואציה שמחה, ואז הוא הפך להיות עצוב. והסרט הזה היה עצוב, ואז זה נהיה נקודה שמחה בסוף שלו. החצים מצביעים על הנקודה שמחה. זה השקף היחיד שלא מראה את המסר המרוצים בדיוק כמו שהראיתי אותם קודם. זה מבחן שנקרא טובה, מישהו מכיר אותו? זה מבחן קשר, והטוב, הטיפ שלו, אני לא אדבר על כמה הוא טוב או כמה הוא לא טוב, כי לא רוצה אויבים, אבל אני לא אוהבת אותו. אבל מה שכן, השתמשנו בזה, ערוצים קצת שונים, היינו צריכים להתמקד, בגלל שהטובה מפעיל ממש חלק מאוד ממוקד של המוח, ולא חלק מאוד רחב שלו, אז מיקדנו את הערוצים כדי לראות טוב את הפעילות, כדי שזה יהיה חזק. פה יש בן אדם שהוא ללא הבחנה, שעושה את מבחן טובה, יכולים לראות את הדפוס שלו, ופה יש בחור עם הבחנה של ידידי, שעושה את מבחן טובה, ואתם יכולים לראות את הדפוס השונה בין שניהם, וכשנותנים לו אותו בן אדם רטלין, והוא עושה שוב את המבחן טובה, אתם יכולים לראות שהדפוס שלו מתחיל להיראות כמו של הנורמלית, זאת אומרת, הוא קצת חוזר לדפוסים מקוריים. זה הדוגמה הכי מדהימה בעיניי, ובזה הדוגמה האחרונה שאני אתן לכם. אני חורגת עם הזמן, אני רואה. אני מצטערת, שמתי לב אפילו. זה בחור שנמצא בקומה, הוא היה בבית לוינשטיין המון שנים, ולפני כמה שנים החזירו אותו הביתה, ואיכשהו מכיר את נתן, ונתן קפץ לשם והקליט ממנו בזמנים שונים שהמטפלת הצמודה שלו עשתה איתה כל מיני גירויים, ואתם יכולים לראות שיש נקודות מסוימות כמו פה, אני לא רואים את זה כל כך בשקף הזה, חבל. אנחנו יכולים לראות בנקודות מסוימות שגירויים מסוימים ממש מעוררים איזושהי פעילות חזקה יותר אצל המטופל הזה. בזמן שהוא היה בקומה. בזמן שהוא בקומה, לא קטעים מלא. אפשר משהו לשאול? בטח. הייתה אתמול תוכנית בטלוויזיה על ילד שהיה 13 שנה במצב לכאורה גופה, ולא היה סיכוי שהוא יתעורר. ואחרי 13 שנה הוא קם והבין ואמר שהוא שמע הכל והבין הכל וידע הכל. זאת אומרת, אם היו מלבישים לו את הסיפור הזה על הרצח, היו יודעים שהבן אדם קיים. זה מה שאנחנו מקווים. קיים, נכון? זה נותן כיוון למשפחה. אז איך זה שלמרות שיודעים את הדברים האלה, לא עשו את הבדיקה המינימלית? כי האינטרפטציה המוחית שלנו היא חדשנית. מה זה חדשנית? זה רק לאחרונה, שנה האחרונה? נתן עובד על זה ב5 שנים האחרונות, על האינטרפטציה הזאת, ועובד על EEG כבר הרבה שנים אחורה, אבל על זה עובד 5 שנים. ועד כיום? עד כמה שידוע לי, אנחנו היחידים שיודעים לתת אינטרפטציה על רגשות ואינטרפטציה על מצבים קוגניטיביים, מורכבים. למשל, כמה סוגים שונים של attention, כמה סוגים שונים של רגש. אנחנו כרגע... זאת אומרת, בשביל להחליט אם המוח עובד, אם הבן אדם בכלל במרכאות שווה משהו, מספיק לשים את זה, וכדי שבתי משפט יגיד לבן אדם חי או לא חי. אני לא יכולה להגיד את זה היום עדיין עם כזאת ודאות, אבל זו השאיפה. זאת אומרת, שם אנחנו לוקחים את זה. זה לא כל כך פשוט, אני אענה לך על זה, זה לא כל כך פשוט להכניס מכשור חדש לתוך... במקרה של הפרסום שהיה אתמול בטלוויזיה, היו יודעים שהוא בעצם חי. נכון. אני אגיד לך יותר מזה, היינו רוצים לדעת איזה גירויים היו גורמים לו ליותר מצב אקטיבי יותר במוח, ולנסות ליצור טיפול, כך שהוא יהיה יותר אקטיבי. מעבר לחיווי למשפחה, אפשר לעשות עם זה עוד דברים, אבל זה לא כל כך פשוט, זה איזשהו תהליך ש... יש לי שאלה, זו שאלה שאני כבר הרבה שנים לא הגעתי לאפילפסיה, אני אגיע. אני סיימתי, אבל אני אגיע אחר כך למי שזה. אני רוצה לשאול, נעזוב אפילו את להבין את האמוציות, להפעיל את הכדור. דברים כאלה יש כבר שנים. עכשיו, יש אנשים שהם לא קטעים, שהם משותקים קשה, ויתנו כל פרוטה שיש להם בשביל יכולות כאלה, ויש פער עצום בין היכולות שאנחנו רואים בז'ורנלים מדעיים וכן הלאה, לבין הזמינות בסל התרופות של הפתרונות האלה. נראה שאף אחד לא מקבל אותם, ואני לא מבין למה הפער, אבל יש ביקוש באמת חזק. זה ממש
ממש לוקח זמן, זה היום לא... זה עוד לא מפותח בעצם. זה עוד לא... אבל אנחנו רואים את זה כבר 10 שנים לפחות. ב10 שנים הגענו מהארץ לירח שרצינו. מה אתה רואה בעצם ב10 שנים האחרונות? אתה רואה כל מיני שבבים. אני רואה יכולות להפעיל, למשל לעשות ימינה שמאלה למשהו בשליטה מוחית יש. זה לא כל כך טוב כמו שזה נראה היום. אז השאלה למה עובדים על זה מאוד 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 חזק. כי הביטוי צריך להיות נורא חזק. עובדים. מאני. זה חזק מהידיות. רגע, אז מה האתגר? אני רוצה לסיים כי אני פישלתי קצת עם הזמן וזה לא יפה. לא נראה לי שיש המצאה אחריי. אם אתם רוצים להישאר אתם מוזמנים כי אין פה עוד הרצאה, אבל אני פישלתי עם הזמן ולא שמתי לב בכלל כי נהניתי, אז אני רק אגיד משהו אנקדוטלי לסיים. הרבה BCI היום, הרבה טכנולוגיות מוח היום מנסות לגרום למוח שלנו להיות בשימוש על ידי מכשירים אחרים, זאת אומרת להחליק לנו את המוח ו-actually הם אשכרה יכולות לגרום לנו להיות טיפשים יותר. זאת אומרת, אם מדברים על מכוניות חכמות שהולכות להחליף אותנו בנהיגה, או GPS מהיום אנחנו כבר לא מנווטים, והמטרה של מכשירי מוח לדעתי היום, והכיוון הכללי של השוק צריך ללכת להיות להפוך אותנו לחכמים יותר, לחזק לנו את המוח, לתת לנו אופציות להשתמש בצורה יותר טובה ולעזור לנו במצבים מדיקליים. אז תודה רבה לכם וסליחה שהחזקתי את המשרד. מאוד מעניין. אירופאים.